בריכת המשושים הינה אחת ממראות הטבע הייחודיים ביותר. הבריכה עטורה סלעי בזלת מרשימים הנראים כאילו הוצבו בידי אדם, ומכאן שמה בריכת המשושים. סיור בשמורת הטבע וטבילה במימי הצוננים הינם חוויה בלתי נשכחת. איזה יפות הציפורים פה. אמא, אבל מה זה המקום הזה? זאת שמורת החולה. זו שמורת הטבע הראשונה של ישראל. פעם לפני המון שנים היה כאן בכל העמק אגם ענק, שהיו בו בעלי חיים וציפורים. בשנות ה-50 המתיישבים שהתיישבו פה מסביב מאוד סבלו מהקדחת, ולכן הם החליטו לייבש את האגם הזה ולייבש את הביצות. בשנת 1971 רשות שמורות הטבע התחילה לשקם את השמורה, ובעצם זאת שמורת הטבע הראשונה של ישראל שקיימת עד היום. ותראי איזה יופי, היה שווה, לא? היום נטייל בשמורת טבע תל דן, אחת השמורות היפות שיש בארץ. בשמורה יש מים שופעים וסיפורים היסטוריים וארכיאולוגיים מרתקים. לסיום נשתכשך בבריכת השכשוך. היי בנות, הגענו היום לשמורת טבע תל דן. שמורת טבע תל דן זורם נחל הדן. נחל הדן הוא נחל מאוד חשוב כי הוא אחד משלושת מקורות הירדן. הנחל הזה הוא נחל שזורם מהחרמון, אתם זוכרים את השלג על החרמון, כשהוא מפשיר הוא עובר בנחל, ולמרות שנחל הדן הוא הנחל הכי קצר, יותר מחצי המים של הירדן מגיעים דווקא ממנו. המקום הזה הוא אחד המקומות הכי חשובים, יש בו כל כך הרבה דברים חשובים, גם ארכיאולוגיה, גם בעלי חיים ייחודיים, והמון המון מים. אילו יכולנו להשיב את מחוגי הזמן לאחור, היינו מגלים בכרמל עולם חי שונה מזה של היום. נמרים, איילים, מושבות כינון של נשרים ודורסי לילה רבים. כל אלה נכחדו מהכרמל עקב ציד, כריתת עצים והרעלות. בסיס הרעיון של החייבר הוא ששמירת טבע אינה הגנה על הקיים בלבד, אלא השבת בעלי חיים שנכחדו לנופי הארץ. נחל עיון מתחיל את דרכו בעמק עיון שבלבנון, כ7 קילומטרים מצפון למטולה. בחורף זורמים מי הנחל בשצף קצף. בקיץ, כאשר מנוצלים 100 מעיינות לחקלאות בצידו הלבנוני של הגבול, מזרימה רשות הטבע והגנים מים מהדן לשמורה, המחיים את אחד ממסלולי הטיול המרהיבים ביותר בגליל. שמורת טבע נחל מערות מזמינה את המטייל לקפיצה בזמן אל עבר הפרה-היסטוריה. בשמורה, מערות בהם התגלו ממצאים המעידים על חייו של האדם הקדמון שחי בכרמל כבר לפני מיליוני שנים.